שלום כולם, עוד פרק. הולי פאק, הולי פאק, זה היה קרוב. Damage, bullet speed. אה, שובר את זה במכה, לול. זה מגניב. אבל אקס פי, אם אני דורך על זה, יפ, פשוט ללכת על זה, ואולי אני אקבל יותר אקס פי. זה לא מוריד לי בקושי חיים, צריך להתחיל לברוח. אני מניח שעדיף שנלך על body damage ולא על bullet damage. נראה לי בהחלט עדיף. וואו, יש פה מלא. בוא נראה אם זה מביא לי יותר אם אני שובר. לא, אני לא חושב. זה קשה כבר לעלות רמות פה. אבל אנחנו בהחלט עדיין מצליחים. אוקיי, בוא נברח. ימלא. בוא נגנוב לו את הקיל. אנחנו מניאקים. לא אני. זה כזה מצחיק.
על הרמה 30, הנה אני בא. נייס, עוד גם הרבה חיים. ראיתם את זה? פשוט נכנסתי בתוכו והוא מת. הולי שיט, הוא נראה מסוכן. אוקיי, המקום נהיה פה מאוד מאוד מסוכן. בוא נהרוג אותו ונברח. טווין פלנק, וואט טנק, טרי. הולי שיט, אני פשוט נראה בדס. טוב, פה אני אסיים את הפרק, לא צפיתם, בפרק הבא, ויאללה ביי, להתראות.